בטיסת תצפית, לאחר שאמש נכנסו כוחות מסוריינים נוספים שלהם מן הצד המערבי לצד המזרחי של התעלה. ואז יכולנו לראות מלמעלה למטה את מטוסי המצרים עטים על האזור בו אנו נמצאים. הם טסו נמוך מאוד, ארבעה במספר, והטילו רקטות. לאחר כמה שניות הגיעו לשטח כארבעה מטוסים נוספים מדגם מיראז', ואנו צהלנו, עולים עליהם. אולם השמחה הפכה למבוכה. המיראז'ים, במקום לדלוק אחרי המטוסים המצריים, ירדו אף הם על כוחותינו. מבט שני מלמעלה מערבה, גילה מיד תנועת טנקים מצריים. הם היו עשרות טנקים שנעו בחסות ארטילריה ועוד התקפת אוויר על כוחותינו. הטנקים שלנו קידמו את הטנקים שלהם. תוך זמן קצר מאוד התפתח קרב שריון בשריון. מהר מאוד נדלקו בשטח הדיונות לפידים. כבר במחצית השעה הראשונה אפשר לספור כ-30 עד 40 לפידים. כל לפיד טנק מצרי. לאחר יציאה לשטח בספירה נוספת הגענו כמעט ל-80 טנקים מצריים פגועים, וזאת בגזרה שלנו בלבד. מפקדי הטנקים הישראלים בשטח דיווחו כי ההתקפה המצרית נבלמה. יתר על כן, נקרו סימנים של בהלה בקרב הכוח המצרי התוקף, וחלק מן הצוותים של הזחלנים שלהם ברח. לפני כשעה שוחחתי עם מפקד יחידה הקטנה שלנו, שנתקל הבוקר עם שחר עם קבוצה של חיילי קומנדו מצרי שהגיעו מעבר לעורבנו. הוא סיפר לי שהקרב בין חייליו לבין כוחות הקומנדו המצריים היה קצר. הוא ציין שהחיילים המצריים נלחמו, אבל לאחר הקרב כל חיילי הקומנדו המצרי נהרגו, והוא חזר עם יחידתו ללא נפגעים בחזרה אל המקום בו אנו נמצאים.